כי בית המשפט יוכל להורות על פרסום פרטיו של כותב טוקבקים שפגע בשמו הטוב או הפר את זכות הקניין של אדם שנגדו רשם תגובה. הצעה עברה ברוב גדול במליאה עם מתנגדת אחת בלבד, יושבת ראש מפלגת העבודה, והנה איתנו חברת הכנסת שלי יחימוביץ', שלום לך. שלום אבי. מוזר שדווקא אשת ציבור כמוך, שכל יום עולבים בטוקבקים, מתעקשת להגן על הטוקבקיסטים. טוב, קודם כל לא צריך להגזים, לא רק עולבים בי, גם מפרגנים לי, ואני גם מקבלת הרבה כוח לפעמים מטוקבקים. Okay. אבל כן, יש גם הרבה מאוד טוקבקים שהם עולבים ומכפשים, ויש בהם כעס, והם גם כותבים דברים לא נכונים, אבל מכאן ועד לסתום את הפה לגמרי לכלי היחיד שיש בידי האדם הרגיל לבטא את עצמו, לבטא את הכעס שלו, הדרך מאוד ארוכה. אבל אולי הגיע הזמן לגרום לאנשים שמתחבאים בזכות האנונימיות שהרשת מספק להיות קצת יותר אחראים בתגובות שלהם. אחרי הכל, את יודעת, לשון הרע בטוקבקים זה עניין יומיומי ולא דווקא נגד טייקונים ובעלי הון. אני אגיד לך מה הכי מפריע לי בחוק הזה. אתה צריך לפנות לבית משפט עם עורך דין, להוכיח שנגרם כאן נזק, או לפגיע זכות יוצרים, או כל הדברים האלה. ואז אחרי הליך משפטי, נותנים לך לחשוף את כתובת ה-IP של המשתמש, ונותנים לך רשות לתבוע אותו. אתה יודע על איזה הליך משפטי מסובך מדובר? עכשיו, מי יכול להרשות לעצמו הליך משפטי כזה? רק תאגידים גדולים. בן אדם רגיל שיכתבו נגדו טוקבק מכפיש, נגיד מורה שהתלמידים של המעליבים אותה. כן. למורה הזאת, אם השכר העלוב שלה יהיה כסף ללכת לבתי משפט ולטבוע, לכן מה אתה עושה? אתה נותן עוד כוח בידי מי שממילא יש להם כוח וממילא הם שולטים בתקשורת. אבל למה לאפשר לבן אדם שמוציא דיבה להסתתר רק בגלל שהמדיה בה הוא כתב מאפשרת את זה? תראה, החוק היום מספיק כדי להגיש קביעת דיבה. החוק החדש שאני התנגדתי לו והצבעתי נגדו ופעלתי נגדו, הוא פשוט מתיר חירות שהיא בלתי סבירה לחשוף את ה-IP של המשתמשים ולפגוע בפרטיות שלהם. שלי, אני מבין שאת היית חברת הכנסת היחידה שהתנגדה לחוק בקריאה הראשונה שלו. מה זה אומר לחברי הכנסת האחרים, שהם מרגישים נרדפים על ידי הטוקבקיסטים? אני חושבת שכן, אני חושבת שהיה כאן איזשהו חשבון אישי, של, זה התחיל מחשבון אישי, החקיקה הזאת, של חברי כנסת שאולי עלבו בהם בטוקבקים. ואני חושבת שזאת סיבה מאוד מאוד גרועה לחוקק חוק. מי שהחליט להיות חבר כנסת, וזה כרוך בחשיפה ובפרסום, וגם בדברים מאוד טובים ומתגמלים, צריך להיות מוכן לשלם גם את המחיר שיכתבו עליו דברים לא טובים. זה לא נעים, אבל זה ממש חלק בלתי נפרד מחופש הביטוי. אוקיי, חברת הכנסת שלי יחימוביץ', אני מאמין שאת תמשיכי להילחם בחוק הזה, גם בוועדה וגם בקריאות הבאות. תודה רבה לך. תודה רבה.